סירוס ישראל. כל דבר בכל סרטרה. אני עובד בסירוס ישראל. כך שומעים טוב. אנחנו, זה בעיקרון חברה שכותבת את האתר הזה, את shopyourway.com. זה איזשהו, זה מועדון לקוחות של, זה סירוס עצמה. זה סירוס, מי שזה לא מכיר, זה איזשהו, זה ריטיילר בארצות הברית. יש לו איזה 300 אלף עובדים, הם לא מתעסקים רק במכירות באינטרנט. אוקיי, מה שאני רציתי לדבר עליו היום זה גריילס, ואני הולך גם לגעת באיזה קטע קטן של איזה CSS, איזה 3, פלוס איזה SAS. אוקיי, אז איזה גריילס, אני כבר, מי שמכיר אותי כבר, אני עברתי ב... אז במיטאפ הראשון שלנו, הרצאה על גרובי, מישהו לא מכיר את זה? מה זה גרובי בכלל? אחלה. אז גריילס זה איזשהו חיקול של זה רובי און זה ריילס. זה ממש ממש זה חיקול אחד לאחד, לאחד פחות או יותר. עובד על אותו העיקרון, רק שאתם לא צריכים את זה ללמוד איזשהו אקו, כאילו איזה סיסטם את זה חדש של זה רובי. אוקיי, מה שטיפה בעצם מפשט לנו את כל העסק, אצל מי שמכיר את זה Java ואת זה JVM. אז הסשן עצמו הוא בפורמט כזה, אנחנו הולכים לכתוב איזושהי אפליקציה, את זה קטנה, את זה בגריילס, איזשהו, את זה חלו, את זה וורד כזה, את זה משוכלל. אז יש לי פה את הפרויקט שכאילו עשיתי את החזרה היום, את זה בבוקר, אנחנו הולכים לכתוב אותו. לפחות את האדיטור ווינדו אפשר להגדיל. לדעתי זה קונטרול סקולה. לא משנה. אז מה שאנחנו הולכים לעשות זה ליצור את זה פרויקט את זה חדש, את זה לכל אחד, כאילו יש לו את זה אינטליג'י, את זה יש לו פה, את זה גרילס מובנה, את זה מובנה. אוקיי, אקזמפל. JJVT 4 זה גריילס אפליקיישן נקסט, זה בוחנים את הגרסה וזה גריילס עצמו, זה כמובן היינו צריכים להוריד את זה, זה איזה שוקל טיפה הרבה, זה שוקל איזה 60 את זה מגה את כל האקו סיסטם הזה וזה בעצם היינו כאילו יכולים לעשות את זה גם מ-the command line, זה פשוט זה מריץ איזשהו... שנייה. גם זה. Let's go. מה, זה לא טוב? זה לי. אז בעיקרון, זה IntelliJ יריץ לי את הקומנט הזה, את הגריילס קריאייט אפ. אז אם אני הייתי עושה את זה עכשיו על תיקייה ריקה, זה מה שנוצר לי פה. וזה כמובן את השם. וזה ככה זה נראה עכשיו, זה ב-IntelliJ. אוקיי, אני, זה שוב, זה דגש, זה חשוב מאוד למי שמכיר פה את זה Maven, ו... אני פשוט לא אוהב, כאילו, אני לא כאילו יכול לכתוב אפליקציה, זה ג'ווית, זה בלי, זה בלי, זה מייבן, זה נשמע לי מוזר, זה מוזר מאוד, זה פשוט, זה לא עובד כאילו בשבילי. אז אני נורא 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 את זה רגיל, את זה לעבוד עם את זה מייבן, ואת זה ניסיתי איכשהו גם את זה להעביר את הפרויקט הזה, כשכאילו, את זה ראיתי את כל איזה מבנה התיקיות הזה, אני לא הבנתי איך כאילו אוכלים אותו ואיך מסתכלים עליו, ויש את זה פלאגין, זה מייבני לגריילס, שזה מטפל לנו בכל זה lifestyle cycle, זה קרייטה, זה קימפול ובהרצת אטומקאט. אני... מייבן שמריץ גריילס. נכון. זה ממש לא עובד, אוקיי? את כל הסיפור הזה לגריילס, כאילו יש לו, זה מבנה את זה תיקייה, כאילו מי שלו, ויש לו את הגריילס שלו. אוקיי? אני מציע את זה לא לגעת בזה, ופשוט את זה לקבל את זה, זה כמו שזה נראה. כאילו יש פה את הגריילס אפ, שזה בעצם הפולדר כאילו הכי חשוב, שאני תכף כאילו אפרט את זה מה נמצא שם בפנים.
ויש פה את ה-WebApp, זה כמו בכל, כאילו WebApplication, את זה ורי, יש פה את כל את הדברים של את ה-WebInf ואת ה-CSSים, שאת זה גרילס טיפה הכין לנו כבר את התשתית לעשות את זה. אתה אומר להם, אתה ממליץ לקבל את זה ולא להצמד למייבן, גרילס נותן לך dependency management? כמובן, אנחנו, הוא נותן לך הכל, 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 כאילו מה שאתה יכול כאילו, זה לחשוב עליו כבר, גם את זה dependency management, גם את זה plugin management, פשוט על תשתית טיפה אחרת, שהיא באמת לא פחות את זה טובה ממה שיש את זה במייבן. הוא משתמש במייבן רפוזיטורי? הוא משתמש במייבן רפוזיטורי, לא, הוא כאילו מכיר את המייבן, את זה סנטרל, ואת מה שהוא יכול אצל משוך משם, הוא מושך משם. ופלאגינים של מייבן? פלאגינים של מייבן, אני לא יודע, כאילו זה כנראה שלא, אני לא יודע איך אפשר לדחוף שם פשוט את הפלאגינים של מייבן. הוא כאילו יודע למצוא את הג'אר, איזה משהו, הוא בטוח כאילו יודע, וזה לשים אותו אצלו, את זה בקלאספאף. אתה יכול, את זה לקנפג, את זה רפוזיטוריס, כאילו את זה משלך, אם יש לך איפשהו, כאילו יש לנו, את זה נקסוס, את זה רס אצלנו, כאילו את זה בחברה, אז כמובן אפשר להפנות אותו לשם. איזשהו, איזה פאטרן שאת זה גרילס כאילו את זה משתמש פה, זה convention over configuration, אוקיי? אנחנו לא רוצים את זה לקנפג פה הרבה את זה דברים, אנחנו כאילו רוצים לקבל את זה, את זה כמו שזה, אוקיי? את זה לשים איזשהו את זה קלאס באיזושהי את זה תיקייה, שנקראת את זה קונטרולרס, ואת זה גרילס כאילו את זה מיד תדע שאנחנו כאילו יצרנו קונטרולר. את זה קונטרולר זה איזשהו מהמושג, את זה מודל ויו, את זה קונטרולר, כאילו, את זה מישהו שאת זה לוקח את הבקשה מכאילו הווב את זה טיר ועושה את איזשהו את זה משהו וגם את זה מישהו שאת זה מחזיר אותו, אוקיי? זה מישהו הקונטרולר. אז אנחנו נתחיל את זה קונטרולר קטן, אפשר ליצור את זה גם את זה בקונסול הירוק המגניב שלי, אוקיי? גריילס create controller מי כאילו את זה מפה מתחילה את זה כל אפליקציה ואת זה נקרא לו box אחלה, הוא עושה הרבה דברים שהם את זה מאחורה אין לי אחלה, זה לא טוב עוד פעם איפה זה? איך אנחנו נקראים את זה נקראים? זה לא איזה JJ? JJVT. אחלה. טוב, מה שאנחנו נצטרך, זה ייקח לו איזה שתי דקות, אני לא יודע, כאילו כל פעולה הזו לוקחת לו באמת איזשהו 20 כאילו איזה שניות עד שהוא טוען את כל הכאילו קלאספאף שלו, אין להם, כאילו, אז אין למושג כזה, למה? לא ביקשת ממנו להוסיף קונטרולר. האמת שזה לקח את זה פחות מ-20 שניות. טוב, אז מה שהוא יצר לנו, הוא יצר לנו שתי קלאסים, בעצם זה כאילו הטסט ואת הקונטרולר עצמו. בואו נסתכל על הקונטרולר, הוא שם אותו כאילו ישר את זה פקאג' ואת זה דפולטיבי שלנו, שגם אותו יהיה אפשר את זה לקנפג ואת זה לשנות, והקונטרולר עצמו, זה מה שהוא יודע לעשות. אז לא צריך לרשת כלום, הוא כבר מניח של קונטרולר. כן, וכמובן... תגדיר את הפונטים. פונטים, אחלה. זה יותר טוב? עוד, עד הסוף. אני לא אראה כלום, אז אני לא יכול לכתוב. טוב, אחלה. סבבה, זה הקונטרולר. יש לו את המתודה הזאת, את ה-Def Index. אז תכף זה נראה מה בדיוק עושה. ומה שהכי חשוב אנחנו, זה נריץ עכשיו את האפליקציה. מה שהוא יעשה, הוא הולך את זה להרוז את כל הסיפור הזה באיזשהו explode את זה. אקספלודד, כן, אקספלודד את זה ור ואת זה מריץ את זה על טומקט, אוקיי? אחלה. גריילס. את זה בינתיים אנחנו רוצים להסתכל פה על, יש פה איזושהי תיקיית קונפיגורציה. יש פה את זה כל מיני קבצים קונפיגורציה. ולשאלת את זה dependency, את זה management, למשל, יש לנו את הקובץ...
הזה. אוקיי, אתם מגדירים לי פה repositories, את זה כולם אתם מכירים את זה, כאילו את זה Maven, אז יש גם את ה-repositories, את זה Grails עצמם. כן, לא רואים. כל פעם שהוא מחליף זה... סורי, סורי. שנייה, הוא פתח לנו את הוובב. איך אני אשמר את הפונט הזה עכשיו? תגדיל את זה פה, פשוט תעבור. לא. יציקו לך. אנחנו, זה נכתוב עכשיו הרבה, הרבה, הרבה קוד, אני לא יכול. פונט סייז? יש כזה? פונט, אחלה. ככה, לא זה הרבה. יופי. אז פה הגדרנו לו את המייבן, את זה לוקל, את הסנטרל, כאילו מה זה את זה לוקל, זה כנראה, כאילו את הלוקלי, את הם כאילו את זה שתיים אצלנו, ואת הדיפנסיס, את הספציפיים יותר, אפשר לעשות פה את הדיפנסיס על ג'אר של MySQL, כמובן, אתם מכירים את הנוטיישן הזה, זה כאילו הגרופ, כאילו ארטיפקט והוורז'ן, כן? עושים לו אפליי. אני לא יודע אם זה בדיוק איזה דופס לאפליקציה שאת זה רצה עכשיו אצלי, אני מניח שלא, צריך להרוג. צריך להרוג אותה. אבל בקונסול, הנה הוא סיים והוסיף לנו את הג'אר. אחלה, טוב, בואו נרץ את האפליקציה. כשאפליקציה את זה רצה, כאילו, זה מראה לנו את המסך הזה, שזה כאילו מסך הפנימי, כמו אטונקט אצל מנג'ר כזה. זה פחות או יותר. אנחנו את זה נראה פה את רשימת הקונטרולרים שלנו, ואיזה פלאגינים את זה יש לנו בפנים, ומה הגרסאות שלהם. אפשר לנסות לגשת פה את זה לקונטרולר שלנו, אנחנו לא נוכל, כי האינדקס שלנו את זה בעצם, זה משהו, את זה ניגש, אם אתם כאילו רואים, הוא ניגש אצל האינדקס שלנו, כן? הוא לא יודע את זה לעשות עדיין כלום, כי אני לא כתבתי שם שורת קוד אפילו. זה JSP, זה כמו Java Serverless Pages, זה Groovy Serverless Pages. או גרייל סרוול פייג'ס, לא יודע מה שזה. אפשר לכתוב פה את הרנדר, זה בעצם, את זה מחזיר לו משהו. רנדר, הלו וורד. זה פקודה של גרובי או שזה כבר גרייל? זה פקודה של גרייל, ספציפית. כן, מכיר את זה מהריילס, כאילו שמירו ביותר. זה בדיוק העתיקו את זה. כאילו אחד לאחד. זה כבר מפה, מפה, גרובי ענות. זה בא מגרילס עצמו, זה שזה תוספת, כאילו, זה בעצם הגרילס הוא, כאילו, זה מעטפת מעל, זה גרובי שזה מעטפת מעל, כאילו, זה ג'אווה, כן? זה מוסיף השם. כל מה שזה יודע לעשות, כן, זה ייתן לנו את ה-Hello World. איפה ה-Hello? אין. זה חתוך מצד שמאל. אני פשוט לא רואה, כאילו, את החצי, אני לא, למה זה ככה? איך אפשר? אתה לא רואה גם את הסטארט, זה בסדר. תעשה ווינדוס למעלה. הכפתור של הווינדוס שם לא רע? לא, זה לא, זה חסר לי פה... זה המסך. עשה לך במסך טיפה, זה לא... טוב. זה תשלימו את התמונה פשוט. רק חכמים רואים את הלוב. זה תשלימו את התמונה. טוב. אפשר את זה לרנדר את הדבר הכי פשוט הזה, אוקיי? זה כמובן שאנחנו את זה נרצה את זה כנראה לעשות הרבה יותר. אז בשביל זה את זה כאילו יש איזשהו מושג שנקרא View. אוקיי? View זה בעצם איזשהו GSP, כמו JSP, רק כאילו יותר, כאילו חכם יותר. רק עם G, כן? אנחנו נרצה איזשהו מוקס. אחלה. ועכשיו הוא הולך לנתב אותנו לבוקס הזה כבר, כאילו לא צריך לכתוב פה כלום, זה כלום. נעשה פה רנדר, אופס, לא עובד. לא צריך לקרוא לו בוקס, אני צריך את זה לקרוא לו בשם, כאילו אינדקס, כן? מה קטן? או שזה
לא, זה קייס אינסנסיטיב, לא אכפת, לא אכפת, זה לא אכפת. אוקיי, זה בעצם, כאילו יצרנו פה את הגריל סאפ הכי פשוט, אפשר לכתוב פה HTML, אפשר לכתוב פה את זה גריל סנוטיישן כזה, GGBT4, כן, איך זה נקרא? ג'אווה, מה? תל אביב. תל אביב, עזבו, תאום היסטורי. ככה, נקרא לזה ככה. אני חושב שנסיים בפרלובורד הזה. כרטיס של Please vote for a better name. אנחנו, יש לי פה איזו דוגמת פיסת איזה קוד שכאילו כתבתי מלפני זה, שהוא את זה for each. אנחנו, זה נרצה... אנחנו זה נרצה לעשות איתרציה על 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 דאטה שיש לנו בתוך הקונטרולר, אוקיי, ולצייר פה איזה כל מיני בוקסים אולי, איזשהו דיבים, אוקיי, אז אנחנו צריכים את זה להגדיר את הטריפליסט, אוקיי, עכשיו את זה לא מכיר אותה, אז בעצם, כאילו מה שאנחנו צריכים את זה להחזיר לו, את זה בגרובי נוטיישן איזשהו זה מאפ, שזה הטריפליסט, כן, ו... או שזה איזה בוקס ליסט, האמת שם. בוקס ליסט. והליסט הזה מורכב, בוא נגדיר את הליסט, דף ליסט, כן. ונשים שם 10 פעם טיימס את עצמנו, כן. ליסט את... את... ו... זה it. It זה כאילו האיטרטור שלי, זה עצמי, זה הקלוז'ר, פה זה קלוז'ר, נכון? כן, הדבר שעושה לו איטרציה, כן. אז זה מה שהוא מחזיר לנו עכשיו. את זה בוא נראה אם הוא מכיר אותו, את מה הוא מכיר? הוא מכיר את... לא, לא מכיר את הבוקס ליסט. איך זה כתוב שם? אני גם לא מכיר את זה כזה טוב, אז אני צריך להסתכל פה קצת, טוב? טריפליסט. שיט, שנייה. כן, אני, כי אני רוצה שלאינדקס יהיה לו איזושהי מידע. שנייה, זה מה שעשיתי נראה לי. קראתי לזה בוקס ליסט, לא? אני חושב שזה כן משנה, כי זה משתנה. בוקס. אולי זה בכל זאת יצאת קמפה לנו עכשיו, אני יודע. יוצר משהו? כן, הוא יוצר. אחלה. טוב. אחלה. זהו, הוא, כאילו כמו שאמרנו, זה פשוט, זה קונבנציה, לפי תיקיות שהוא נמצא בו. הקונטרולר נקרא את זה בוקס, את זה קונטרולר, אז הוא פשוט כאילו, אתה יודע, שכל מה שנמצא בוויו את זה בוקס, את זה קשור את זה בוקס קונטרולר הזה. מג'יק. בבוקס קונטרולר, האקספרשן האחרון זה הריטרן, בגרובי, האקספרשן האחרון. כן, זה מה שזה מחזיר. זה מחזיר לנו, בגרובי האקספרשן הזה זה שווה למפה, אוקיי, זה בעצם, אם לא הייתי כותב פה את זה כלום, הייתי כותב פה רק את הבוקס ליסט, אז איזשהו array, אוקיי, שיש פה את זה בפנים, את הבוקס ליסט, אבל אני לא עשיתי את זה define לבוקס ליסט, אז זה לא עובד. ופה הבוקס ליסט הוא בעצם עכשיו ה-key, כן, וליסט. כמו את זה בג'אווסקריפט, הגדרתי פה איזשהו אובייקט, זה פחות או יותר יוצא אותו דבר. אחלה. אני עדיין, אני לא אוהב למה הוא לא מזהה את הבוקס ליסט, אבל טוב, מה שאנחנו... אפשר פה עוד איזושהי דוגמה, אני יכול פה את זה להגדיר פה עוד איזשהו end point, אוקיי, get the data, כן.
ואני ארצה לרנדר פה דאטה, def-myData. זה בעצם מפה, okay, ואני שוב פעם עושים שם 10 פעם איזשהו משהו. כן, אחלה. אני אשים בדאטה פוט, כן, הוא כבר כאילו יודע שזה מפה. it זה הקי וזה הvalue עכשיו, והvalue זה איזשהו זה אינטג'ר. גרובי תומך את זה בג'יסטר, את זה סטרינג, זאת אומרת אפשר לעשות evaluation בתוך הסטרינג עצמו. it זה כפול it, אז זה יוצר לנו סטרינג, זה יוצר לנו את זה סטרינג של הריבוע. לא, אבל במקרה הזה עכשיו, למה סטרינג? אתה רוצה להרחיב אותו? כאילו ככה אני רוצה את המפה, כאילו. אוקיי, ואני רוצה להחזיר את הדאטה, ולא סתם את הדאטה, אני רוצה אותו SJS, את זה JSON, אוקיי, שאלה קל וגריילס JSON, אוקיי? אחלה. זה אומר ש... זה כנראה יהיה אפשר לגשת לפה. לעשות פה get data. איזה אופרטור של גרובי? גם זה לא עובד. לא נדרש פה. אני צריך את הרנדר, סליחה. אנחנו צריכים את הרנדר. בסה. סליחה. רנדר. אחלה. טוב, אז זהו לנו את המפה הזאת. המגניבה, אתם לא רואים אותה. אבל אני כן. אחלה. טוב, הדבר הבא שאני רציתי להגיד לכם, כי אני פשוט לא הכרתי את זה, והראו לי את זה אנשים מרובי, אז יש כזה, זה CSS notation שנקרא, זה SAS. זה נהיה ממש, ממש אקטואלי עם CSS 3. אז מישהו את זה מכיר פה, את זה SAS? הוא כאילו שמע עליו. כמו LES, נכון? כן, כן, נכון. לא חייב את זה. בעצם... בשביל זה להשתמש בו, אתם צריכים את רובי על מחשב שלהם, על מחשב שלכם. אתם צריכים כלי שמטפל בסאס, יש את זה כמה כלים. אני משתמש את זה בקומפס. ואני רוצה ליצור את ה-CSS'ים שלי. מה זה? אתה רק להסביר או שההנחה היא מה זה סאס? SAS, אני הולך עכשיו להסביר, כאילו, ממש אנחנו את זה נראה, את דוגמה את זה קטנה מאוד, כאילו, מה זה, כאילו, את זה SAS בדיוק, אוקיי? בואו ניצור בווב-אפ את הפרויקט ה-SAS שלנו, את הקומפס, קרייט, וסטארט, שנייה, אנחנו נגדיר לו רק, אוי, שיט, איך אפשר? צריך לקנפג לו רק את התיקיית ה-CSS, ומה שזה יוצר, זה יוצר את הקבצים האלה, אוקיי? זה איזשהו, זה CSS טיפה יותר כאילו מתוחכם, זה תומך באובייקטים, לא באובייקטים, באיזשהו, זה nesting כאילו notation. ב-the math operations, ב-the variable operations. למשל, כאילו, יש לכם המון המון CSS'ים, אז יש לנו את זה באתר שלנו המון, פשוט אלפי שורות של קוד, ואנחנו צריכים את זה להשתמש את זה ב-colors שהם כאילו אחידים, בכל מיני כאילו קומפוננטות. אני לא יודע איך היו את זה משיגים את זה ב-CSS הישן, אבל פה... כן, אולי זה לא הכי טוב, אבל פה אתם מגדירים פשוט כאילו, זה משתנה גלובלי עם הצבע הזה, ועושים את זה אימפורט ל-CSS הספציפי הזה, ואת זה משתמשים את זה בקלור, שזה די מגניב. ופה זה בדיוק אותו, זה נראה כמו את זה CSS,
משתנים גלובליים, אתה יכול להשתמש בו, אתה אומר, וואי, יש, זה כיף. כן. ואנחנו, זה נגדיר פה איזה כמה... בוקס, ניתן לו ויט, כן, 20 פיקס, ולנגף, 20 פיקס, ובקגראונד. כן, לנגף זה בדרך כלל לא... אתה רוצה הייט. הייט, סליחה. אני מפתח את זה בקאנד, כאילו ג'אב. אני חדש לזה. ומרג'ין. אוקיי, 20 פיקס, כן. אחלה. זה בקרון אמור, היה אמור ליצור לי את ה-CSSים כבר, אבל זה מישהו כאילו חייב, הם צריכים איזשהו כלי שהולך להזין על השינויים שלי. קומפס, קומפס, ווטש. הוא הולך להסתכל על ה-CSSים, ובזמן שאני עורך אותם, הוא הולך ליצור לי אותם. על הסקאסים הוא הולך להסתכל וזה ליצור לי את ה-CSSים. הנה, הם ניצרו לי פה. אני די בטוח שיש פלאגין לרוב ה-IDM וספציפית לאינטלג'י אני ניסיתי, אני חיפשתי היום את זה בבוקר, בשבע בבוקר, אני לא מצאתי. אני פשוט אראה לכם, אני קצר את זה בזמן מאוד, ואני אראה לכם כאילו מה אפשר לעשות עם אסס למשל. באמת זה ככה, איזה שתי דקות. גם אסס לא לס, כאילו מה ההבדל? אני לא מכיר את לס, כאילו, אני בקושי איזה מכיר את סס פעם. מה שאני מכיר, לס הוא סינטקס שלו קצת יותר דומה ל-CSS, אז יותר קל לעבוד איתו, אם אתה בא מהרקע של CSS. הם מאוד אקוויוולנטים, כאילו. קראת פייל טרנזישן. אני פשוט אראה לכם את זה על הפרויקט. כן, זה אחד לא מתאים מהשני לא עושה. הם עולים כסף? אף פעם, לא, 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 לא. ככה. מה אפשר לעשות? אני פה בבוקר כאילו עשיתי איזה כמה ניסיונות, את זה מה אפשר לעשות עם ה-CSS הזה, עם הסקאס. אם אתם מכירים למשל איזה פיצ'רים כמו זה שדוס, זה בבוקסים וזה טרנזישנס וזה בורדר, זה רדיו של זה CSS, זה שלוש הכל, כי צריך באמת את זה לשכפל אותם, יש לכל את זה בראוזר את זה נוטיישן אחר, כן, אתם צריכים לעשות את זה. וזה ככה, למשל, הדבר הזה זה נראה ב... זה בנוטיישן הזה של סקאס, אוקיי? כאילו יש לנו פה את זה נסטת CSS של זה בוקס, יש לו את הפרופרטיס שלו, אנט זה טרנזישנס, אנט איזשהו זה קלאס ואון הובר. אוקיי? זה בסופו של דבר זה איזשהו זה מתורגם לזה CSS נורא נורא ארוך, שאנחנו לא אמורים כאילו, זו כאילו זה ג'נרייטד, נכון? כל את השטויות האלה. אנחנו, היה לי כאילו מאוד, זה נראה לי, אני כן הייתי, זה נמנע מלכתוב את הדברים האלה וזה כותב את הטרנזישנס באיזה ג'אווה סקריפט, זה מאשר כאילו באמת זה לשכפל אותם 20, כאילו 20 פעם. אבל כן אפשר להגיע לאיזה פונקציונליות, איזה מגניבה כזאת, שאנחנו את זה נראה, על ידי רק את זה CSS. שנייה. טוויטר בוטסטראק. שם יש שם כל מיני, הוא בא עם, אני לא מכיר אותו בתור לס, אני מניח שהוא גם בא עם קבצי סאס, אבל הוא נותן לך כבר כל מיני מיקסים כאלה נחמדים שאתה יכול להכניס ולהשתמש ישר בלי לכתוב אפילו את ההגדרות של בוטסטראק. ככה. הנה פה. זה בעצם, אני לא עשיתי פה שום דבר, אני לא כתבתי פה שום את הג'אווה סקריפט, וזה כתבתי כאילו רק את השורות האלה, כאילו זה כל האפליקציה היא הסקאס הזה. זה כמה כאלה שורות, זה שורות האלה, וכן אפשר להגיע לאיזה פונקציונליות, כאילו איזה מגניבה כזאת, של עם איזה טרנזישנים של CSS. אז מישהו אוהב קצת את זה ווב?
זה יכול להיות אחלה. בסדר? איך זה? תיקח באקספלורר. זה לא נתמך. שאלות על רגל אחת? שאלה כללית קצת גדולה, איך זה קשור לג'אבה? גריילס וגרובי כאילו קשור לג'אבה. זה יותר קשור לג'אבה מאשר גיט. כאילו זה גיט כתוב על סי נראה לי, לא? מה זה גיט על בית שלך? שתי תשובות, הראשונה זה מה שאנשים מסובות עם, כנראה שהם מוצחים בין המעניין. תשובה קצת פחות מתחכמת היא שגרל זה תכלס מימוש אחד לאחד של ריילס מעל ג'אבה, זאת אומרת צריכה בטומקאט וקלאס לודינג ורץ על JVM, כן. דבר רע, כן, אבל זה רץ על JVM במובהק. אולי הקדמה פעם, צריך את הקדמה לאנשים שבכלל לא קשורים להם. זה טיפה בעייתי, כאילו יש רק חצי שעה, הקדמה תיקח לך חצי שעה. טוב, עוד שאלות? כן, גריילס, יש הרגשה עכשיו שהיוניטי של זה פעיל, בכלל גרובי יש איזו הרגשה... גרובי זה די פעיל, כאילו יצא את זה גרסה, את זה מעולה של T2.0 עם איזה פיצ'רים, עם כאילו איזה סטטיק קומפיליישן ואיזה שיפור פרפורמנס אדיר. כאילו את זה במיוחד, כאילו יצא שם איזה סטטיק קומפיליישן, כאילו שאתה יכול את זה לשים על מתות, אנוטציה של איזה סטטיק קומפייל, וזה מתקמפל, כאילו אשכרה את זה לבייט קוד, זה שקול, כאילו זה ג'וואי. שזה רץ באותם, כאילו באותם כאילו ביצועים וכאילו יש לו איזה טייפ צ'קינג. כשזה בגרובי אפשר לעשות את זה באגים נורא נורא איזה מוזרים בגלל שאין כאילו איזה טייפ צ'קינג. אתה יכול לפנות לאיזה משהו איזה ג'וואי ואיזה לשלוח לו איזה לונגים שהוא כאילו איזה מצפה כאילו בכלל לאיזה סטרינגים כאילו. ואז אתה לא מבין מה בדיוק קורה כאילו. אני כן... ספציפית לגבי את זה גריילס עצמה, היא גם כאילו מתפתחת או את זה ביחד. אני הייתי בוחר ברובי און ריילס, זה כמובן, זה נראה לי כי זה פשוט כאילו יותר את זה פנסי ואת זה כל העולם כאילו את זה משתמש הרבה הרבה יותר כאילו את זה ברובי און ריילס. אתה חצית את הריילס? לא, אנחנו ב-SPX, את זה דוטנט. טוב. רציתי עוד לשאול רק על גריילס, כאילו אתה מוריד את זה, עושה קריאייט אפ. זה מגיע עם כאילו כל ה-ORM והדברים האלה למטה? כל דבר שאתה צריך? הכל. אתה יכול להחליף את זה או יש כאילו אלטרנטיבות ו... זה בא כמו כאילו איזה פאקג' כאילו מוכן. הם לא רוצים שאתה תיגע בזה כאילו יותר כל כך, וזה תחליף לשם בפנים כאילו את ה-JRים, כי זה בעצם בא לך כמו איזושהי אפליקציה. אתה לא נגעתי שם בהמון דברים, כאילו יש לו איזה תמיכה, זה כמובן איזה בילטים, איזה בדאטאבייס, וכאילו כל איזה דברים האלה שאתם צריכים בשביל לשמור ואיזה להציג נתונים. טוב. אם אתה לא רוצה משהו שלא מקונבנשן, לעשות בגריילס. אז למה אתה עובד בגריילס? אתה, אמרתי לא נכון, לא יודעת, השאלה אם הוא נחמד או שהוא... אני לא יודע, אני לא לקחת אותו כאילו את זה לקצה, אני עשיתי איזה כמה אפליקציות, ולא באמת כאילו את זה יותר מדי את זה מסובכות. זה חסרים פה כאילו בכלל את זה בארץ אנשים שכאילו את זה מכירים את זה, שעובדים עם זה, כאילו את זה שוטף, אז אין כאילו את זה כל כך את מלשון. כן, כמובן, כן. כאילו יש לך את כל הג'אבה, כאילו. כשאתה נהיה להצטור על הג'אבה? תודה רבה.